אז שלום ציון. אהלן דניאל. מה נשמע? מצוין. שמח לארח אותך פה בפרק שני. שמח להיות פה. פרק ראשון דיברנו יותר על כושר וכאלה, ובפרק הזה נדבר יותר על החיים האישיים שלך. I love to. יהיה מעניין. בטוח. לפני שנתחיל, אז בוא למי שלא מכיר, תספר מי אתה ציון, מאיפה אתה, מה אתה עושה היום. טוב, אני מאמן כושר אישי. בשנות ה-90 התחלתי, פתחתי מכון כושר בבת ים, מכון ראשון בגיל 23. לקחתי מקלט שהיה של הפועל בת ים. רגע, אני עוצר אותך כי אנחנו נדבר ספציפית על החדרי כושר. אני רוצה שבקטנה תספר לנו מה היום אתה עושה, מאיפה אתה וכאלה. היום אני מאמן בגוף ראשון, אני עושה אימונים אישיים, ויש לי תוכנית שנקראת 90 יום לשינוי, שאני עובד על אנשים בשינוי פיזי ומנטלי, גם באורח חיים בריא. אני כרגע בקטע של טבעונות, נכנסתי לקטע של טבעונות. וואלה. כן, עברתי גירושים, גרתי בבת ים, אז למרות שלפני חודשיים היית שואל אותי, אז הייתי מעדיף להזמין את שווארמה מצחי בשרים, למרות שאני מדריך כושר, אבל בעיקרון שמרתי בריא, תמיד, הייתי בריא, אבל הייתי חוטא לפעמים, הייתי לא מרשה לעצמי וזה היה בסדר, כי אם יש לך מודעות איך לשחק עם זה, אז אתה יודע לשחק עם זה, אבל נכנסתי, היה לי הרבה אלרגיות, מאוד, ואז נכנסתי לקטע של יותר טבעונות, שזה עוזר לי מאוד באלרגיות, הוריד לי את כל האלרגיות, לא אוכל לחם, עברתי לפרחיות של קינוע עם עדשים שחורות, שאני גר בתל אביב, אני לוקח משכנתה לקנות אותם, ולפעמים אני שותה בתמר השייק, שגם, אתה יודע, צריך שתי ערבים, אבל בסדר. יפה, אז אני רוצה באמת לעבור לנושא הראשון שלנו, ולדבר על זה שהיית בעצם בעל 3 חדרי כושר. נכון. אחד מהם אפילו חדר כושר מפורסם בבת ים, שדיברנו על זה שאני התאמנתי בו אפילו. אז ספר לנו, מה היה הסיפור של 3 חדרי כושר האלה? אז ככה, כמו שאמרתי, פתחתי בשנות ה-90, שנת 90, מכון כושר ראשון, חדר כושר ראשון שלי, אז לא קראו לזה חדר כושר, הוא מועדון כושר, מכון כוח או מכון כושר, לא היו הליכונים, היו הליכונים כאלה שאתה הולך עליהם, להפעיל עם דינמו, לא חשמליים, ורק משקולות ברזלים, ולקחתי מרתף של הפועל בת ים, ולאט לאט פרסמתי, וקצת יש לי כישרון פרסומי כזה, והייתי מפרסם בזה, ואז נפתחו הערוצים האלה, רדיו חוף, רדיו סיטי, כל מיני ערוצים כאלה שהייתי עושה שם תוכניות בוקר, וזה הרים אותי, עם דוד רומנו, כל בני בום, תקליטנים של פעם, ותקליטנים של יקיר אביב, שהיה יקיר אביב, הוא האב הרוחני של דידי הררי. אוקיי. יקיר אביב היה לפני דידי הררי, 30 בצל. היה תוכנית 30 בצל עם יקיר אביב. והוא למעשה עשה לי פרסומת על ציון קלאב. אז רגע, אז מה החדר כושר הראשון שהיה לך בעצם, ומתי פתחת אותו? ציון קלאב נפתח בשנת 90, והוא נחל הצלחה ענקית, ועד היום, אם אני מעלה פוסט עליו, אלפים, עשרות אלפים התאמנו בו, כל בת ימי, חולוני, ראשוני היה מתאמן אצלי, והוא מותג, הוא מוסד בבת ים. אם אתה תשאל ציון קלאב, לכולם יש זיכרונות טובים ממנו. ומה קרה איתו? כמה זמן הוא היה פעיל, למה סגרת אותו? תראה, זה היה של הפועל בת ים, המועדון הזה, ולמעסה, אתה יודע איך התנהל ההסתדרות בזמנו, ורמון נכנס להסתדרות, ועשה שם סדר, ואמר להם, תתחילו להציר לכל, לא משנה, לא נכנס לזה, והם רצו להעיף אותי משם, רצו להעיף אותי לבנות מגדל, היה איזה קבלן, היה קומבינות, רצו להוציא אותי, לא הצליחו להוציא אותי, אבל אחרי כמה זמן יצאתי מרצוני, עברתי, פתחתי, נכנסתי למכון כושר אחר, קניתי מכון שנקרא טייפון מאדי, שהיה בעלים. אז בעצם טייפון זה היה חדר כושר השני, אחרי ציון קלאב. הוא היה במקביל. אוקיי. הוא עבד שנה, שנתיים במקביל, היו חלק ציון קלאב, חלק זה היה במצבה, וזה היה בעוזיאל. מרחק של 200 מטר אחד מהשני. והשלישי? השלישי פתחתי בשנת 2002, פתחתי בתל אביב, חדר כושר שנקרא אולימפוס, באלכסנדר ינאי, זה נורדו פינת וירול, חדר כושר מקסים, שמאוד הצליח, והיה לי הרבה בעיות עם העירייה, עיריית תל אביב, זה החדר כושר היה מתחת לבניין, 20 שנה הוא עבד שם, ופלדנגרייז התחיל שם בשנות ה-50,
אוקיי. והם אמרו שאין לו רישיון למכון כושר, למרות שג'ו פלדנקה זה שיטה, והיו באים, עולים לרגל, אלא לצלם את המקום, שהוא שבין. וכנראה בעלי עניין שם, שהיו בעירייה, שזה לא היה טוב, היה מתאים להם המקום, אז הם שמו לי רגליים, והיה לי קשה להתמודד עם זה כבר, כי כל שני וחמישי, במקום, הייתי צריך להוציא אישורים לפה, אישורים לפה, והמכון עבד בלי רישיון. ברגע שרציתי רישיון, לעשות את זה לגיטימי וחוקי, זה המדינה כנראה. וכמה זמן סך הכל הפעלת חדרי כושר? 20 שנה יותר, 25 שנה. 25 שנה היו לך חדרי כושר פעילים. כן. מטורף. כן. וואו. 3 במקביל. וואו. ואני רוצה לשאול אותך, היה לך בעצם 10 שנים קשות, ואני בעצם רוצה לשאול על המשבר הנפשי שחווית, כמובן אתה יכול לספר מה שאתה רוצה ומה שאתה לא, אבל הייתי שמח שתתאר לנו בעצם מה היה במשבר הנפשי הזה. ככה, לפני כ10 שנים, אחי הצעיר אלי, נפטר למעשה מתאונת צלילה, שהוא צלל, הוא היה לוחם בשמשון, צלף, והוא היה לוחם מצטיין, הוא מת בתאונת צלילה, הוא היה שבוע בטיפול נמרץ, וכינסו את כל המשפחה, וביקשו ממנו, אמרו לנו, ואמא שלי שאלה אותה, שאלה את הדוקטור, את הפרופסור, הוא צמח? ועוד אריאל שרון שכב במיטה בן 80, שהיה כמה שנים. היא אומרת, איך אריאל שרון? אז הוא אמר לאמא שלי, הלוואי שהוא היה צמח. ואמא שלי התחילה לבכות. אמרתי לה, אמא, עדיף שהוא היה אומר, הוא אומר לך הכל בפנים, וזה עדיף. והוא היה שבוע בטיפול נמרץ,